פותחין בדבר מלכוס, ואני מתכבד בזאת להזמין את הגאון החסיד, הרב יגאל פיזם שליטא, רב קהילת חב"ד בקריית שמואל, לפתוח את הכנס הזה בנקודה מתוך הדבר מלכוס השבועי. הרב פיזם, בבקשה. חיים לחיים, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המושיח, חי וקיים לעולם ועד, לחיים לחיים. אשרינו וטוב חלקנו, מה נעים גורלנו ומה יפה ירושתנו. אשרינו שאנחנו יהודים, מתוך חלקנו, אנחנו לא מסנגדים. ומה יפה ירושתנו, אנחנו חסידים, חסידי חב"ד. זה מאוד מרגש, זה מאוד חשוב, ההתכנסות הזאת המיוחדת שאנחנו מתכנסים כאן בג' בתמוז, כבוד ג' בתמוז, זהו יום שהוא אבן פינה באמונה הפשוטה שהרבי מלך המשיח חי וקיים. באמונה הזאת שאנחנו חיים איתה היום, האמונה הזאת תלווה אותנו לנצח נצחים. בני ימים באים, ימים אשר אין בהם חפץ, אין בהם כל חפץ. עתיד לבוא כשהכל יהיה מושפע בגשמיות ורוחניות ובשניהם גם יחד, אנחנו נתגעגע לימי הגלות, שם בזמנים האלה היינו צריכים לחיות באמונה ובמסירות נפש, למסור את הרצון שלנו, לסלק לגמרי את כל ההבנה של העולם הזה ולהתרכז באין לנו אלא דברי בן אמרם. הדבר הזה ילווה אותנו לאין סוף שנים בגאולה האמיתית והשלמה. ולכן כרגע חבל לאבד את האוצר, את האוצר שאנחנו מקבלים. הרבי מלך המשיח שואל, איך זה שנקרא בתורה הפרשה על שם קורח? קורח שהיה רשע, קורח שהיה צריך להיות בריאה מיוחדת, שהאדמה תבלע אותו, ואת כל אשר לא. ודווקא נקראת פרשה על שמו. אלא העניין הוא, כפי שהרבי מסביר, שדווקא העניין להפוך את קורח לחלק מהתורה, להפוך את העניין שהוא ההפך לכאורה, להפוך אותו לדבר שהוא חלק בתורה שממנו לומדים, שאין לחלוק על משה רבינו. ומה שמשה רבינו אומר, זוהי האמת, זה הסוף, זו המילה האחרונה, זו האמת האמיתית והמוחלטת. וכשהרבי אומר שהוא בעצמו חי וקיים, הוא נמצא ב-770, והוא מנהל הלאה את עדת החסידים ואת כל מה שנחוץ בעולם, אז זה בדיוק כך. אם אנחנו רואים את זה בעיני הבשר או לא רואים בעיני הבשר, זה בכלל לא חשוב. מה שחשוב זה מה שהרבי אומר. ואז רבה, שיפקחו העיניים שלנו, שנראה הכל בעיני הבשר, אנחנו נתגעגע לרגעים האלה שחיינו באמונה. האמונה הזאת היא הדבר החזק ביותר. זה הכוח, זה החיות, שמכוחה נחיה גם לנצח נצחים. בג' תמוז אנחנו רואים שלושה דברים. ג' זה מספר 3, שהוא מורה על העניין של ההשלמה בין חסד וגבורה, בין הימין והשמאל, שכל אחד הוא קובע ברכה לעצמו, אבל הוא לעצמו, עד שבאה הנקודה השלישית, שהיא מחברת את העניין, והופכת את זה באופן המפואר ביותר, התפארת, הופכת את זה לדבר שלם.
כך היה בזמן שהשמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, אז שם הייתה התגלות של מידת הגבורה, הקדוש ברוך הוא נתן הוראה על ידי בפיו של יהושע, נשיא הדור, להפסיק את הסדר, להגביל אותו, כדי להשיג את המטרה. בזמן שהרבר קודם יצא מבית האסורים, ואז אחר כך התגלה שזאת הייתה התחלת הגאולה, שם הייתה התגלות מידת החסד בצורה מדהימה ביותר. שדווקא אלה השונאים והמרים ביותר שנלחמו בחירוף נפש בכל זיק של יהדות ובאופן אישי מיוחד נגד הרבי הקודם, הם בעצמם נאלצו לבטל את הפסק דין שלהם, נאלצו לכתוב פסק דין אחר, ונאלצו בסופו של דבר לשחרר את הרבי בכבוד גדול ולעמוד לרשותו בכל מה שהוא ביקש. להוציא את מי שהוא ביקש שיוציאו איתו, את מה שהוא ביקש שיוציאו איתו, והכל נעשה בהחלטות של אותו הגוף שהוא רצה דווקא ההפך, בעל כורחו, את השפעת חסד אדירה מאת הבורא יתברכו. אבל את זה עצמו רק הכנות. והכנות של העולם, ההכנה, הגמר של העניין הוא דווקא בג' תמוז. אותו ג' תמוז שאנחנו נמצאים בו, אנחנו חיים את הרגע הזה כל הזמן. כשראינו את הרבי בעיני הבשר שלנו ופתאום הרבי לא נראה לעינינו. יש יחידים, יש אירועים, יש מקומות שהרבי מועיל לתת לנו זריקת של עידוד. אבל בסופו של דבר, עיני בשר, העולם לא רואה. אבל זה לא מפריע, להפך. זה מאחד את כל העניינים ומראה את הלמעלה מהטבע בתוך הטבע. כי מה זרו בחיים, אף הוא בחיים. כשהרבי בעצמו אמר על הרבי הקודם, וזה מה שהוא העיד עליו, הוא העיד על עצמו, הרלט, הוא חי, הוא גזונטר ויותר בריא, הוא עוד יותר בריא, הוא פרישר ויותר טרי, יותר חי, יותר במציאות, ומחיה את כל המציאות כולה. זהו הרבי מלך המשיח שמוביל אותנו. אנחנו כאן נמצאים פה בשביל לראות את הדבר הזה, שזה לא רק בעניין הזה, זה גם בעצם כל העניין של התורה. התורה היא דבר שכלי מדהים, גאוני עולם לומדים את התורה, בין עם ישראל ולהבדיל גם אומות העולם, וכולם מתפעלים מהגאונות שבתורה. אבל התורה אומרת, זאת חוקת התורה, דווקא העניין של החוק, החוקה, שהיא למעלה מהשכל, זה התורה, כי התורה היא אלוקית, כי התורה היא נצחית, וכל דבר כזה, שהוא חסר בהבנה שלנו, זה לא חסר בעצם המציאות. להפך, זה מראה על מציאות הרבה יותר נעלה. זה הופך את הדבר הבלתי מובן לעמוק יותר, לנעלה יותר, ובסופו של דבר זה גם יהיה מובן. מה שיהיה מובן זה לא רק הפרטים והעניינים, זה יהיה מובן גם למה זה לא מובן. ואנחנו נהיה מאושרים בגילויים האלה. אני לא רוצה להכניס פה תבן אופריים, חכמים יותר גדולים ממני שיש להם מה להגיד, אני רק רוצה לסיים בדבר אחד קטן. אנחנו, רצוננו לראות את מלכנו. רצוננו לראות את מלכנו. אבל בי שאנחנו יודעים שגם כשאנחנו לא רואים, אז הרבי נמצא איתנו. ויותר מזה, הוא נמצא איתנו אפילו יותר מאשר בזמן שאנחנו רואים. כי בזמן שאנחנו רואים זה בהגבלה. כשאנחנו לא רואים זה באין סוף. ובכל זאת, כדי שיהיה קידוש שם שמיים, שיתגלה כבוד השם, שיתגלה מלכות העולם ומלכותו בכל משלה, שכל זה יתגלה יותר ומיד על ידי התגלות מלך המשיח. זה שהדבר מתארך, זה לא צריך להפריע לנו. רבי מלך המשיח הסביר לו אחת, זה שהגלות האחרונה נמשכה כל כך הרבה שנים, זה בגלל שהגילוי שצריך לבוא אחר כך
בגאולה האמיתית השלמה זה גאולה שאינה בערך. כמי צדך מארץ מצרים הראינו נפלאות. נפלאות אפילו בערך של יציאת מצרים, שהייתה בנפלאות גדולות. נפלאות בלי גבול. וכך גם העניין הזה. ההתארכות של העניין היא רק לציין את גודל המעלה שצריך להתגלות כאן בעולם, הקדושה המיוחדת של ימות המשיח בגילוי, שיהיה ומלאה הארץ דעה את הווי כמים להם יחסים, שיראו כל בשר יחדיו כי פי השם דיבר, שיהיה מצב כזה של היו עיניך רואות את מוריך ולא יקלף עוד מוריך, לא יהיו הסתרים, האור יהיה כל כך גדול שנוכל לראות הכל, ונראה גם את עומק העניין במה שאי אפשר לראות. חיים לחיים, חי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. חי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. חי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח חי וקיים לעולם ועד. לחיים לחיים. יישר כוח ותודה רבה לרב פיזם, ובהזדמנות זו נאחל כולנו לרב פיזם יאריך ימים על ממלכתו מתוך בריאות נכונה וברכה מופלגה בגשמיות וברוחניות.